יש לנו את העניין בדרום, יש לנו את העניין בצפון. איך עכשיו הולך לתוך כל הסיפור הזה, עם ההשפעה האמריקאית על שתי הזירות הללו, על מה הולך לדבר נתניהו בקונגרס, או איך ההופעה שלו בקונגרס נכנסת לתוך כל המכלול הזה, כשהאמריקאים מנהלים את האירוע גם בדרום ואולי גם בצפון בצורה שלילית. אז אני חושבת שזה נורא חשוב שהוא הולך לשם, ואני התלבטתי בחודשים האחרונים אם כדאי לו או לא כדאי לו, מאז שהסוגיה הזאת עלתה על האג'נדה, על סדר היום, ואני לא הייתי בטוחה שזה רעיון טוב. עכשיו אני לא חושבת שיש לו כל כך ברירה, אני חושבת שהוא חייב ללכת לשם, כי אנחנו יודעים שיש כיתוב בלתי ניתן לגישור בין התמיכה של העם האמריקני בישראל לבין העוינות של הממשל, שבא לידי ביטוי כפי שאנחנו רק פירטנו, בכך שהם רוצים שאנחנו נובס במלחמה הזאת גם בעזה וגם בצפון. והם פועלים כדי להבטיח את התוצאה הזאת, לבין 80% מהציבור האמריקני שתומך תמיכה נלהבת בישראל. למעלה מ-75% מהאמריקאים אמרו שהם רוצים שאנחנו נפעל ברפיח, ושהם לא בעד הפסקת אש עד שכל החטופים ישובו הביתה, ושהם חושבים שישראל צריכה לזכות בגיבוי מלא של ארצות הברית בכל המהלכים שלה. וזה סקר שנערך מדי חודש. השאלה שלי כאן, עכשיו נתניהו יושב וכותב לפחות את הנקודות לנאום שלו, אם לא גם את הנאום עצמו, אני חושב שהוא כותב את כל הנאום. מצד אחד, הוא לא יכול לשבח, לפאר, לרומם ולהדר את האדמיניסטרציה, את הממשל האמריקאי, אחרי כל מה שהם עושים לו, גם בדרום וגם, אגב, הם כנראה גם עדיין מעכבים משלוח של חימושים, לטפל בצפון, לטפל בחיזבאללה. אז זה מצד אחד, הוא לא יכול לשבח אותם על הפעולות הללו, אבל מצד שני הוא לא יכול לגנות אותם, אחרי שארצות הברית עומדת מולנו, עומדת מאחורינו, במשך כל המלחמה הזאת, ולפחות פה מחבא איזשהו אש במועצת הביטחון, פה מספק לנו חימושים, וכולם מכירים את סיפור החימושים שסופקו לנו ברכבת אווירית לכל אורך השנה, לכל אורך המלחמה, כן, מאז שהיא פרצה. אז עם איזה גישה יכול נתניהו לבוא עכשיו לקונגרס ולדבר על הממשל? מתוך גישה חיובית, טובה ונחמדה, בגלל שעזרתם לנו כל המלחמה, או מתוך גישה בעייתית, חבר'ה, אתם מפריעים לנו את המלחמה, גם בדרום וגם בצפון. ראש הממשלה, קודם כל, הוא עשה את זה בצורה מיטבית ב-2015, ערב חתימת הסכם הגרעין שהפקיר את ביטחון וסיכן את הקיום של ישראל, מה שממשל אובמה עשה. והוא ידע לתת את השבחים הנדרשים כדי לעבור מסך שם, ולזכות, אני חושבת, ב-19 הפרעות של מחאות כפיים תוך כדי הנאום שלו. אני חושבת שהוא יכול לעשות אותו דבר עכשיו, אבל מעבר לכך, ההתמקדות שלו לא תהיה על כמה שהממשל טוב או רע, אלא על ישראל. ומול מה אנחנו מוצבים, מה המשמעות של המלחמה שלנו בשביל עם ישראל, בארץ, בעולם, מה שאנחנו רואים עם הר הגעש המתפרץ של האנטישמיות בכל העולם, וגם לעתיד העולם החופשי, ואיך בעצם תוצאות המלחמה הזאת, פה בישראל, פה נגד ישראל, ישפיעו על ביטחון ארצות הברית וביטחון העולם החופשי בדורות הבאים, גם עכשיו.